אז מה נשמע חברים? כאן פי גיימר, ובסרטון של היום נלמד איך להתקין צ'יטים לברול סטארס. אוקיי, בינתיים תנו לייק, תפעילו את הפעמון, שימו סאב, ויאללה בואו נתחיל. אוקיי, מה שאתם עושים, אתם נכנסים לגוגל, מחפשים בחיפוש באנגלית, זה חשוב ניהולס ברול, ככה אתם כותבים, יש לכם כאן הסבר, אתם לוחצים על האופציה הראשונה. זה יכול להיות גם השנייה והשלישית, והלאה, אבל עדיף הראשונה. כי ישר כנראה שיעשו לכם וירוס. זה לא עושה וירוס בכלל, 100%. מבטיח. אוקיי, אתם גוללים למטה עד שאתם מוצאים דאונלוד בירוק, לוחצים עליו, ואז נפתח לכם חלונית כזאת, שמתבצעת הורדה של קובץ. בינתיים שזה מוריד לכם, תיכנסו לקבצים של הטלפון. איך אתם עושים את זה? אתם מחפשים בחיפוש של הטלפון בקבצים שלי, ומחכים שמשהו חדש יופיע. קוראים לזה ניהולס ברול, ויש לזה סמל של סופיה עם רקע סגול. זה לא יכול להיות סתם תמונה של ברול סטארס, כן, זה חייב להיות זה. אתם לוחצים לחיצה ארוכה, כי זה מה שיעבוד לכם, אתם לוחצים לחיצה ארוכה, הם לוחצים על מתקין החבילה, אחרי שאתם לוחצים על פתח במקורות, כרגע זה מתקין והתקנה. אז אתם מחכים. תקשיבו חברים, אם אתם רוצים לקבל מדריך גם איך להתקין אפליקציה שבעזרתה אפשר לקבל את כל הצ'יטים לכל המשחקים שאתם אוהבים ורוצים, אז אני צריך להגיע ל-15 לייקים בסרטון הזה ול10 מנויים בערוץ שלי. אז זה מה שצריך לעשות. אחרי זה פותח את הברול סטארס צ'יטים. בזמן שזה פותח, אפשר לראות שיש לי טוטיס, יש את כל דמויות. בשביל להיכנס, ואם אתם בעצם במשתמש חדש או מסיבות אחרות, ואתם רוצים את כל הדמויות ואת כל הסקינים גם, אתם בעצם לוחצים לשלי בשביל לקבל את כל הדמויות, אתם לוחצים ליהלומים בשביל לקבל את כל הסקינים, על מטבעות בשביל לקבל ולשדרג את כל ההייפר צ'ארג' ואת כל הדמויות. יש לכם עוד ביצים, יש לכם סטאר דרופים, תיבות מגה פיג, לא מגה פיג, סליחה, תיבות מגה, פשוט הרבה זמן לא השתמשתי בזה. רק רוצה לציין שנשארו המוטציות, זה ממש כיף, זה יכול להיות ממש מעניין לשחק עם חברים, כן? אפשר לשחק בזה עם חברים, אבל אתם לא משחקים נגד חברים שהם בעצם ברול סטארס הרגיל. צריך שגם להם יהיה את הניהולס ברול. אוקיי, תודה רבה שצפיתם, מזכיר עוד פעם, תנו סאב, תנו לייק, ונתראה בסרטון הבא.